שמי מאיר כהן, מנתיבות, מחברת הדירה ומתעשיות מתכת. אנחנו מתמחים במוצרי חומרי בניין, צבע, כלי עבודה, ציוד טכני. מה שהופך את חברת הדירה למיוחד, שיש לי אנשים מאוד מקצועיים, מאוד אמינים, שעוזרים ומייעצים לכל לקוח, לכל מי שנכנס לפה, אם זה קבלן ואם זה פרטי. נותנים את כל השירות הכי טוב, עם החיוך הכי יפה והכי נחמד. בגלל זה אנחנו מאוד טובים, והאמינות זה דבר שמאוד חשוב לתוך מערכת, במיוחד בענף שלנו.